יאיר, אנחנו הולכים להדגים תרגיל, בעצם כפיפת בטן, שבאה מהאגן ולא מהאזור של הצלעות או האזור היותר עליון של הגוף. בסדר, אנחנו נתחיל עם חמש חזרות של חימום, אנחנו מביאים את הברכיים לקו הטבור, בהוצאת אוויר ומורידים. מצוין. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו בעצם מביאים את שתי עצמות האגן ומניעים אותן לאחור. ואנחנו גם עושים איזושהי מוביליזציה לחוליות הלומבריות, קטן שם במותן, ומוביליזציה לרצועות, הגידים והשרירים באזור. בסדר? אחרי שעשית חמש, אנחנו מביאים את הברכיים לכיוון החזה בהוצאת אוויר עם גלגול של הבטן. יופי, אנחנו עושים 3-4 פעמים. מתחילים להבין את הקונספט. עכשיו אנחנו עוברים להנעה בעצם של החוליות הלומבריות העליונות גם. והטורוקליות התחתונות. כאשר חגורת הכתפיים כל הזמן מחזיקה את הגוף, אנחנו רוצים עכשיו להגיע לעבודה קצת יותר עליונה, יותר גבוהה, לכיוון החוליות החזיות העליונות והצוואריות. אתה מביא את הברכיים עד אזור הראש, לא יותר מזה. זהו. יופי, יש לנו גם מתיחה רצועתית, שרירית, אזור הדורה, כל האזור של הנוחה ליגמנט, ממש על הקשר בין האוקסיפוט לסקרום, יופי של תרגיל, כדי באמת למקסם אותו ולהפעיל שרירים נוספים, אנחנו נבקש מיאיר להרים את הרגליים לאיזשהו חור שהוא מתביית עליו בקצב איטי ומדויק. פה אנחנו דורשים דיוק, יש לנו גם הפעלה פרופריוספטיבית של כל המערכת שמה, התנועתית, השרירית. ולמה? כי אנחנו מדייקים ומאטים את התנועה ונפילה פה עלולה לגרום לפציעה, אז צריך לעשות את זה מאוד לאט. וזהו, בעיקרון אחלה של תרגיל, לעשות כמה שאפשר בהקשבה לגוף, בלי יותר מדי מספרים, וסופר חשוב בהדרגה.